שאלה 4. יש פה איזושהי שאלה של תכונות מספרים, אני רואה חיוביים, שליליים, כל מיני... זה. נתון לנו שיש 4 מספרים שסכום כל 3 מהמספרים שווה למספר הרביעי מביניהם. נשמע מוזר, אני מסכים. אני יכול להפוך את זה, לכתוב את זה בצורה אלגברית, נעשה את זה תכף, אבל צורת העבודה המתאימה זה לעבוד עם התשובות. כל המספרים חיוביים, בואו נראה. אם יש לי 1, 1, 1, 1, אז 1 ועוד 1 ועוד 1 שווה 3 ולא 1. אז זה נפסל. כל המספרים שליליים, הייתי עושה מינוס, אז זה מינוס 3 שווה מינוס 1? לא. שניים מהמספרים חיוביים ושניים שליליים. תכף אני אתעסק עם זה, נראה אם 4 לא נכון, כי זה קצת קשה. כל המספרים שווים ל-0. כן, שלושת אלה, אם אני מחבר אותם, שווים 0. ולכן זו התשובה הנכונה. בעצם שאר הדברים הם לא אפשריים, ועכשיו אני אראה איך אנחנו עושים את זה אלגברית. בעצם אומרים לי שאם יש לי 4 מספרים, סכום כל 3 מהמספרים שווה למספר הרביעי מביניהם. ובמילים אחרות, אם אני רוצה אפילו להגיד שהם מספרים ששווים אחד לשני, אני אומר x ועוד x ועוד x שווה x. ובמקרה הזה, 3x שווה ל-x מינוס x, 2x שווה 0, x שווה 0. נכון שאף אחד לא אמר לי שהם שווים, אבל אף אחד לא אמר לי שהם לא שווים, אז אני יכול להשתמש בזה. ולכן זה נכון.